אנחנו כבר יודעות שטיפוח האור שלנו הוא ממש לא צחוק. ובמיוחד במעברי עונות חשוב להתאים לו שגרת טיפוח נכונה ולטפל בו כהלכה. לכבוד השנה החדשה הנפרסת עלינו לטובה ומביאה עם המזג אוויר סתווי, החלטנו לגלות לכם את היתרונות הסודיים של הרימונים שיפים לפנים ולא רק לשולחנות החג. ורדה שחף כבר מוכנה עם כל העדכונים. היי ורדוש! שלום יקירה, והפעם אנחנו באמת נדבר על סדרה שנקראת אידרס שיבלים, סדרת הרימונים, שמכילה מולקולה מיוחדת שמשלבת את השמן רימונים עם חומצה הלורונית ועובדת לעומק האור. נשמע לי חגיגי ביותר. בואי נדבר על למה רימונים ודווקא בעונה הזו של השנה. אז רימונים זה אנטי אוקסידנט החזק ביותר שיש לטבע. את יודעת, זה סופר פוד הרי. לגמרי. זה מזון על באיכויות יוצאות. ומה שבריא לאכול בריא למרוח. בדיוק, נהדר לאור שלנו. אז אמרתי, אנטי אוקסידנט נותן גוון צח יותר לאור. יש לו יכולת להמריץ את הייצור של הקולג'ן והאלסטין. וואו. הוא משקם, שזה הכי חשוב לעונה הזו. את כל הנזקים של הקיץ. הוא משקם נזקי שמש. זה השפעה ממש מדויקת. חשוב כל כך, מכיוון שכמו שאמרת, נחשפנו במהלך הקיץ, אז התיקון של האור הוא באמת, זה הזמן, זו התקופה. בשנה, לעבור לסדרת רימונים. וורדה, באיזה דרך אפשר לצרוך את אותם רימונים כשמדובר באור? אז אני תמיד אומרת, תעשו מבפנים ומבחוץ, תשתו מיץ רימונים, תאכלו שימו בסלט רימונים. את הסופר פוד הזה, ותוסיפו אותו לאור. בואי נדבר קצת קדימה. על המוצרים. אני ככה, בנגיעה קלה, יש לנו את הסרום שעובד לתוך התאים, מרקם משי, מאוד קליל. בהתחלה הוא נראה עשיר, אבל הוא נעלם. הוא נספג נהדר. זה שמנים שמתאדים. בדיוק, אני יודעת כבר מהניסיון שלי שהוא נספג נהדר. קרם היום, יש לו גם SPF 20, אנחנו בזמן התיקון של הנזקים. גם שומרים על עצמנו. קרם הלילה, סליחה, קרם העיניים, גם מתקן נזקי שמש, אבל יש בו גם רכיבים שממריצים את המיקרו-סירקולציה. ואז הוא גם מבהיר. זה לא רק שהקרם מבהיר, זה תמצית הרימונים, יש לה תכונה של ווייטנינג, קצת. זה לא באמת מוצר עברה, אבל זה נותן גוון צח. איזה כיף. גם יש לו, גם ניחוח מדהים וגם הניחוח של הפרי. מדהים. אני רוצה להתמקד כן? ב-Overnight Recovery Oil, שזה באמת שמן משקם לטיפול לילי, וזו חוויה אני מחכה לחוות. זו החוויה המתקנת. אנחנו יודעים ששמנים בריטניים יש להם יחסים מעולים עם האור שלנו. חמישה שמנים צמחיים, חלומיים, אבל מעבר לשמן הרימונים הנפלא, שעושה עבודה של הוויטמין C וכל התכונות הנפלאות, יש כאן בעיקר, וזו הסיבה שאני כל כך אוהבת את הרימונים בשנה הזו, בתקופה הזו, את התיקון נזקים אפילו ב-DNA. זו השפעה של הרימונים. זאת אומרת, יש ממש יכולת לעבוד הגדול, בתוך גרעין התא. זה להשפיע על גרעין התא ולשקם נזקים. ולכן מאוד חשוב, השמן הטיפולי ללילה, את יכולה להשתמש בו מעל סרום, זהו, רציתי טיפים לך, זה נראה לי שזה אחלה. לערבב אותו עם הקרם הלילה שלך. את יכולה לשחק איך שאת רוצה, את יכולה להשתמש איתו לבד. את מרגישה כמה האור צריך, האם הוא צריך עוד או שזה מספיק לו. אני ממש אוהבת את הטיפ הזה. אבל באמת תטפלי בלילה, כי בלילה האור מתקן את עצמו, משקם את עצמו, וזה היופי של המוצר הזה. וואו, את יודעת, דיברת על ריקאברי, אני כבר מרגישה מחודשת והרבה יותר רעננה, כאילו כרגע חזרתי מחופשה, ורדה. המטרה היא שהאור שלנו גם אחרי החופשה יהיה קורן וחדש. שנהיה כל השנה אחרי חופשה, אמן ואמן. אמן. ורדה שחף, תודה רבה על הטיפ. שנה נפלאה.